לייב במקביל, מה שלומכם? כאן חגי שוהם מסן דייגו הרחוקה. הלייב הזה פתוח לכולם, אבל יש קבוצה סגורה נוספת שמקבלת לייב עם עוד כמה תובנות ודברים טובים. אם אתם נמצאים באינסטגרם, אז אתם יכולים ללכת לביו שלי, יש שם לינק, תלחצו עליו, ואתם יכולים עדיין להצטרף לקבוצה הסגורה. שם אני משתף את רוב התובנות מהכנס הזה, שמתחיל בעצם מחר בבוקר. אנחנו אחרי 16 שעות טיסה, וקצת אפופים, אבל היה לי חשוב לעלות בלייב הזה. קצת לשתף אתכם, שאלו אותי כמה שאלות, כמה אנשים וכמה מיילים, אז אני רוצה לשתף אתכם. אז אחת השאלות ששאלו אותי זה, על מה להתפקס? אם יש לבן אדם כמה מוצרים בעסק שלו, איזה מוצר, איך הוא יודע איזה מוצר מתאים לשווק לקהל שלו, ומתי לשווק את המוצר הזה. שאלה ששואלת, שחוזרת הרבה אצל הרבה בעלי עסקים, מה המוצר המתאים באיזה שלב בחיים של הלקוח אצלכם בעסק. ואחת התשובות העיקריות בעניין הזה, זה בעצם שאם אתם מדברים על פוקוס, אז קודם כל, אם יש לכם שלל מוצרים, 5-6 מוצרים, עדיף להתמקד במוצר אחד או שתיים, להתמקצע עליהם עד הסוף, לטחון אותם עד הסוף למטה, להיות ספציפיים בהם, ואז לעבור למוצר הבא, ואז לעבור למוצר הבא, וכך בעצם אתם תייצרו הרבה יותר הכנסות בעסק שלכם, העסק שלכם יהיה יותר יציב, הקהל שלכם יאהב אתכם יותר, זה בונה סמכות בצורה מאוד מאוד חזקה, שיש פוקוס על מוצר אחד, ובעצם אתם נותנים את השירות על המוצר הזה. וזה בדיוק מביא אותי לדבר השני, על הניתאי, מה שלומך, זה מביא אותי לדבר השני, שזה בעצם העניין הזה, רגע, רק אני אראה לכם את הנוף מהחדר שלי בסן דייגו, מקווה שאתם רואים עכשיו קצת, אני נראה שחור, אבל תראו איזה נוף של המרינה בסן דייגו, מי שעוד לא היה פה, מומלץ. אז מעבר לעניין הזה של פוקוס על מוצר אחד, השאלה הבאה שאנשים שואלים, איך אני יודע איזה מוצר הוא יותר נכון לקהל שלי, ואיך אני יודע מתי לשווק את המוצר הזה לקהל, אז פשוט עושים דבר מאוד מאוד פשוט, שולחים פשוט שאלה לקהל שלכם, מה מעניין אותם, מה הם רוצים ללמוד מכם, שואלו את זה בצורה יותר חכמה משאלה ישירה כזאת, היא קצת שאלה טריקית. אחת השאלות שאני משתמש ואני ממליץ לכם גם להשתמש, זה אם אתם שואלים את הקהל שלכם, אז אתם יכולים לשאול אותו, מה היית, אם היה לך אפשרות לשנות משהו בתעשייה או בשוק של המוצרים בנושא, סתם, פיננסים או במוצרי נדלן, מה היית רוצה לשנות? אם היה לך אפשרות לשנות משהו בתעשייה הזאת, ואז זה לא משהו ישיר אליכם, אלא זה משהו כללי על התעשייה, ובאמת אנשים ייתנו לכם תשובות אמיתיות. אם אתם תשאלו על עצמכם, אנשים קצת יחששו שהם יפגעו בכם, או שהם לא באמת יגידו את כל האמת, אבל כשאתם מדברים על התעשייה ולא דווקא ספציפית עליכם, אז אנשים יותר נפתחים ויותר נוטים באמת להגיד את התשובה האמיתית. אם יש לכם שאלות, תכתבו לי פה בצ'אט, פה למטה, בצ'אט באינסטגרם, או פה בפייסבוק, או פייסבוק פה למטה, תכתבו שאלות, אני אשמח לענות לכם, ושוב, מי שרוצה לקבל את כל התובנות מהכנס הזה שאני נמצא בו, אני בעצם נמצא בסן דייגו, לטובת כנס של, שנקרא Traffic and Conversion, זה תנועה והמרה, כנס מספר אחד בעולם, בכל העולם הזה של שיווק באינטרנט, הולכים להיות בכנס הזה מעל 6,000 איש, לא מעט ישראלים. אנחנו פה קבוצה של 4 אנשים, יחד איתי יש פה את ארז קלב שכרגע מקשיב לאוזי הודעה, ועוד שתי בחורות ועוד איזה מישהו שככה הצטרף אלינו בתור מתורגמן. והמטרה בכנס הזה זה בעצם ללמוד את כל הטכניקות הכי חדשות של שיווק האינטרנט, הדברים הכי מובילים, והרעיון מאחורי הכנס הזה זה שבעצם, מי שמריץ הכנס הזה זה חברה בשם דיגיטל מרקטר, שבראשה עומד ריין דייס, ואני במהלך הכנס הזה הולך לשתף המון המון תובנות על עולם השיווק, כבר עכשיו יש לי תובנות שכבר משותפות בקבוצה הסגורה,
למי שיצטרף לתוכנית. אם אתם רוצים עדיין להצטרף לתוכנית, אתם יכולים להיכנס לתוך הביו שלי באינסטגרם ולחוץ שם על הכפתור. אני אשים גם פה לינק בפייסבוק. אתם עדיין יכולים להצטרף עד היום ה-24, עד מחר. כי ממחר אני הולך להתרכז פשוט על התובנות ועל התכנים ועל כל הדברים האלה שאני משתף. באמת, מי שנכנס פנימה זכה, הולך לקבל גם את הסיכומים בעברית של הכנס, ועוד כל מיני בונוסים נוספים שנמצאים בדף שמסביר את כל מה שאני נותן שם. אז אני אעשה לכם לינק יותר מאוחר פה בפייסבוק. והתובנות שיצוצו וכבר צצו לי, זאת אומרת, החבר'ה מהכנס שלחו מייל מאוד מאוד מתוחכם. יש לאורך כל החודשים האחרונים מאז שנרשמנו לכנס, הם כל הזמן מפמפמים בהצעות מחירה. וזה דבר שאתם כבעלי עסקים חייבים לדעת עליו. הצעת מחירה לא נגמרת אחרי המחירה הראשונה, היא ממשיכה וממשיכה. ואיך אתה יודע מה לשווק? אתה פשוט שואל את הקהל, מה אתם הייתם רוצים להיחשף אליו? מה מעניין אתכם? במה אתם מרגישים תקועים? ולתת מענה לנקודת התקיעות הזאת, ואז בעצם אתם יודעים בעצם מה לשווק לקהל שלכם. ומה שהם עשו במהלך כל החודשים האלה, הם פשוט שלחו המון המון מיילים שמציעים כמה הצעות מכיוונים שונים, ברעיונות שונים וכל מיני דברים כאלה, וחלק מהחימום לקראת הכנס, הם כל הזמן ממליצים לך לשדרג את עצמך ל-VIP, ולשדרג את עצמך מבחינת התכנים, ולשדרג את עצמך אם אתה לא נמצא בכנס, לא הצלחת להגיע, תקנה את האפשרות לעשות לייב-סטרים, כאילו שידור ישיר, גם הם מאוד מאוד, מאוד מתוחכם, אוקיי? במייל שהם שלחו לשידור ישיר, הם מגדירים עלות להרצאה, אוקיי? הולכות להיות פה מעל 180 הרצאות, בסדר? הם מגדירים עלות להרצאה, למה? כי אם הם יגדירו עלות כללית, זה יוצא מספר מאוד מאוד גבוה. אז הם פשוט חתכו את זה, מגדירים עלות להצעה. גם כשאתם עושים הצעה לקהל שלכם, אתם יכולים לחתוך את ההצעה. לפעמים אתם רואים שאנשים נותנים לכם את המחיר של קורס או תוכנית, במקום בסתם 1,997 שקלים, אז הם מחלקים את זה לשלושה תשלומים, ואז זה לא נראה גדול. זה לא נתפס גדול, וזה יותר קל לעכל את זה.